אתמול בלילה? וואלה, איזה יופי. בטח, אחי, אנחנו נבלה כל הלילה. זה נקרא תאיר. תגיד, נצח, ולכמה לילות הגעת? שמונה לילות? וואו. רגע, ואתה הולך להיות כל השמונה לילות האלה בתל אביב, או שאתה נוסע גם להורים באשקלון? כל השמונה לילות בתל אביב? וואו, איזה כיף. בטח, אנחנו נקרא תאיר. מה זה, אני אגיד לוויסמן. מעולה, אח שלי, וואלה, זה בשורות מדהימות. ברוך הבא. ביי, אח שלי, it's a wonderful news. ביי. יופי, רק זה חסר לי. נצח אזולאי, עוד פעם בישראל. וואו. אמרתי לך אלף פעם. מי שעושה טעות במיאמי, ישתה לך את הדם בתל אביב. איזה טעות עשיתי, אז תאמינו לי, איזה טעות. לא עשית שום טעות, היית שם בסביב הופעות, הבן אדם יראה חתון למופת. מה הבעיה, אתה מחזיר לו טובה. על מה אתה מדבר? עברו חמש שנים מאז, מאז הוא חוזר כל שנה פעמיים בשנה לישראל, נגמרו לי החסכונות בגללו. כן, אבל כשאתה במיאמי, הוא לא חייב לך כלום, ועדיין נזמין לך לחשבונו. על מה אתה מדבר? לפעמים נראה לי שהוא תכנן את הכל כדי שנהיה חייב לו כל החיים. אתה יודע מה? אתה חייב להחזיר לו כמה נסות במיאמי. אתה חייב להזין את היחס. וואלה, לא חשבתי על זה, אתה יודע מה? תגיד, אתה השתגעת? רק השהייה והטיסה יעלו לך לפחות $2,000. שום מיאמי ושום בטיח. אתה נפגש איתו, עושה לי איזה סוף, חמש שנים החזרת לו, די, נגמרו החגיגות. טוב. יאללה, אני צריך לזוז. טוב, לאן אתה הולך עכשיו? אני הולך לאסוף אותו מהמלון, אני הולך הביתה להתארגן. אתה הולך הביתה? כן, יש לי כמה מיילים להחזיר. מעולה, אני בא איתך. למה אתה בא איתי? יש איזה דיבור איתך. טוב, יאללה, ביי. רגע, מה עם החשבון? אני הולך לשלם שבוע רצוף. תשלמו אתם. יואו, מה זה כיף להתחרובם. גם לי איתך, דפי. גם לי איתך. אני בחיים לא האמנתי שאני אמצא בחורה עם ריינג' קולנועי כמו שלך. באמת? באמת. איפה נמצא עוד מישהי שיכולה להבין את העוצמה הקולנועית של סרטים כמו פריחת הדובדבן, חלון אחורי של היצ'קוק, דמעות של גמל? תאמת שאני מה זה נהנית כשאנחנו עושים מרתון סרטים אצלך בבית. גם לא רק שאתה במים מוכשר, ותסריטאי גאון. פשוט גם כזה טוב במיטה, שזה לא יאומן. זה כאילו too good to be true. ראי, דפי, את מביכה אותי. לא, אני חייבת להגיד את זה, כי זה קטע. איזה קטע? שאתה כל כך לא נראה. לא נראה מה? לא, אתה נראה כמו איזה יאנוש קורצ'ה קטן וחמוד כזה. שבחיים לא הייתי מאמינה שאתה כזה סקס משהו. דפי, את מביכה אותי. כן? שלום, חובה? כן. זה מהקרן לעידוד קולנוע ישראלי איכותי. כן. רק רצינו לבשר לך שהפיצ'ר שהגשת לנו זכה לי שוב, אתה תקבל תקציב של 400 אלף שקל עבור הצילומים. יש! תודה, תודה רבה. שיהיה בהצלחה. תודה רבה לך, תודה. מה קרה? הקרן לעידוד קולנוע ישראלי איכותי אישרה לי את התקציב לפיצ'ר. יש! גדול! אושר גדול! איזה יופי, בוא נלך אליך. אליי? הרגע היינו אצלי. כן, אבל אני רוצה שנחגוג את זה. טוב. תשכח מזה, דדי, אין מצב שאני מביא לך את הסרט פורנו הזה. מה אכפת לך, יא אגואיסט? אגואיסט? פעם אחרונה שהבאתי לך סרט פורנו, עד היום לא החזרת לי אותו. אבל אמרתי לך, הוא הלך לי לאיבוד. אני מאבד סרט פורנו, יא שקרן, אני יודע שהוא אצלך, בגלל זה אין מצב שאני מביא לך אותו. נאור, אני רוצה את הסרט ללילה אחד, אני נוסע לצימר עם סנדי הזאת שסיפרתי לך. איזו סנדי? ההכננה הזאת. תגיד, אתה מטורף, אתה לא לקחת הכננה הזאת לצימר ולהראות את הסרט פורנו הכי חזק שיש? למה לא? אולי זה ישנה לה קצת, הגישה. אז תקנה לך בתחנה מרכזית. אתה יודע שאין שם סרטים ברמה כזאת. אז תוריד ביוטיוב, תעשה קלי דה קוסטה מברזיל. ניסיתי גם את זה, תאמין לי, יש איזה 20,000 הגנות וגם אי אפשר בכסף, נגמר להם במלאי. נו, תקשיב לי, זה האולסטר של קלי דה קוסטה. אין מצב שמביא לך את הסרט הזה. נאור, נו, בבקשה. אתה יודע מה, אם אני משאיר לך עירבון. איזה עירבון? יש לי פה 1,500 שקל. ואני אתן לך את השעון סקטור שלי, זה $3,000. אם אני לא מצליח את הסרט, הם שלך. בבקשה. מה זה? זה מיקי מאוס. מיקי מאוס. אז תסתכל על מה שבחוץ, תסתכל על מה שבפנים. פרה פה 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 פרה פה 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 פה
אתה אומר? ונתת לו את הסרט של קלי דקוסטה? הבן אדם השאיר לי 1,500 שקל פיקדון פלוס שעון סקטור. בן אדם מסוגל למכור את אימא שלו של סרט פורנו, הוא בחיים לא יחזיר לך את זה. אתה עזוב את הסרט פורנו, יש לנו סרט של נצח הזול על הראש. חן, אתה מזומנים? אותה חלוקה. אותה חלוקה, 3 ימים ראשונים, אני את החשבון, אתה את הטיפים, 3 ימים הבאים, אתה את החשבון, אני את הטיפים, אני כבר אומר לך. אנחנו לוקחים אותו רק למקומות זולים. זה לא יהיה קל, אה? ספר לי על זה. או, הנה הטיפוס. אנחנו שרמו אותה בסרט, אה? בחיים לא השתנה זה. טוב, תתכונן, הוא מגיע. מה קורה? ברדר, what's going on, יאללה? יאללה, וייסמן, פוץ, פוץ אחרות, פוץ, יאללה. אוח, what's up? What's going on? funny boy. יאללה, תראה אתכם, איך אתם נראים בשיא שלכם. באמא שלי אתם נראים בשיא. יורין יא מודפאקינג פיק. מה המנצח אומר לכם? יורין יא מודפאקינג פיק. יאללה, יאללה, סעשה לי דבר. מה דלל? מה, אתה רוצה פיצה? איזה פיצה, אסהול. דלל בן בית צדק. בואי נכון מיאמי מדברת על זה שיש שם את הברנץ' הכי חזק בארץ. יאללה, סעשה. טוב, יש סביך חדש ברמת גן. זה סביך. מה, אני נראה לך בעירה? I want this motherfucking brunch. טוב, שיהיה ברנץ'. Damn, איך I love this country. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? כן. היי, דדי, זה סנדי. אני יודע, מה העניין עם מותק? הגעת לתחנת רכבת בנימינה? לא, אל תשאל מה קרה, אני צריכה לבטל. מה לבטל? איך לבטל? השתגעת? אמא שלי הושפזה בבית חולים, היא כנראה תצטרך לעבור צנתור. תקשיבי, אבל לא מבטלים חופשה רומנטית בגלל צנתור. היום צנתור זה כמו ללכת לרופא שיניים. מנפחים לאמא שלך צ'יק צ'ק בלון והיא יוצאת חדשה. סנדי! סנדי! טוב, קלי, תגידי שלום לסנדי, כי זה רק אני בעד. אוי, חובב. חובב! חובב! יואו! בחיים שלי לא חשבתי שאני אצג את השם הזה בכזאת הנאה. למה? מה רע בשם שלי? לא רע, מאמי, לא רע, מאמי. זה הניגוד הכי סקסי שיכולתי לבקש. יונוש קורצ'ה. הלו. חובב? כן. זו שוב מירב, מהקרן לעידוד קולנוע ישראלי איכותי. כן, מירב. אני ממש מצטערת, אבל אנחנו כנראה עשינו טעות. איזו טעות? קוראי התסריטים סימנו בטעות את התסריט הלא נכון, זה ממש לא נעים לי, אבל זה היה תסריט של חובב אחר. חובב אחר? מה זאת אומרת חובב אחר? אתה חייב להבין, יש לנו לפחות 10 חובבים ויובבים שמגישים תסריטים כל שנה. יש לנו לפעמים אי-הבנות. רגע, אז מה את אומרת לי פה בעצם? אני ממש מצטערת, אבל התסריט שלך לא יקבל את תמיכת הקרן לעידוד קולנוע ישראלי איכותי. פאק! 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 פאק אוף! מה קרה? הלך המימון לפיצ'ר. דאם, אחי, זה היה טוב. בואנה, זה ברנץ', אנחנו שילינג, זה very strong place here. חבל הזמן, מקום חזק מאוד, נאור, באמת. כל האווירה הכפרית הזאת זה משהו משהו, מזכיר לי פרובנס, בגז. Excuse me, honey, do you have wet towels? אני מטלית רטוב, תביא פה פנקית החבר'ה. איזה מתוקה. זמן נאור, אני רואה שאתה עדיין עם הרנגלר, אה? כן, עדיין עם הרנגלר. כמה עולה להעמיד פה אחד כזה על הכביש? וואלה, אזור ה-200,000 בערך. 200,000? בוא נצלם אותו מעמיד אחד כזה ב-80,000, ואני מדבר איתך על ברניו. וואלה. וואלה, וואלה. מה איתך נז, עדיין באלקטרוניקה? כדאי, ברו, איזה אלקטרוניקה היה מהאלקטרוניקה. אלקטרוניקה כבר מזמן לא מה שהיה. חוץ מזה, הישראלים שבאו לפנינו למיאמי, בוא נעשו לנו אינקרדיבול דאמג'. חבל לך על הזמן, כבר לא מאמינים לישראלים שמתעסקים שם עם מצלמות. מה אתה אומר, נז, עזבת את האלקטרוניקה? בחרתי הכל לפני שנה. אבל מה, אתם לא מאמינים לאיזה מכרה זהב נכנסתי. רק אל תגידי נדל"ן. ריל אסטייט? תגיד לי, מה נראה לך, פאקינג וונאבי? אח שלכם נהיה מלך בפורנו. בפורנו? פורנו, פורנו. לא. כן, באמא שלי, נו, אני הבעלים של www.sparade.com. sparade.com? כן, מצעד התחתים של קליפורניה. תגיד, עושים איזה כסף? 2 מיליון כניסות ביום, מה קרה לך? תודה רבה. מה אתה עושה? No way, no way, no fucking way. יא, נז, אתה אורח שלנו. אלס, נאור, לא. No way, man. אתה אורח שלנו, מוטר. מה שאתה מדבר איתו, נו? אתה אורח שלנו, אין מצב. אבל אני בטח ברור, אבל תזכור שבמיאמי זה עליי, אה? בואי, מתוקה, בבקשה. איזה מתוקונת. אוח, איזה חומד. שלום.
שלום, אתה דדי? כן. נעים מאוד, אני שאול. ואני ציפורה. אתם שאול וציפורה מהצימרים של שאול וציפורה. עלית עלינו. יפה שאתם מקבלים אותי גם ביחד. אפרופו ביחד, איפה החברה? מי? החברה שלך, אמרת שתגיע עם חברה. קלי, כן, היא צריכה להגיע בטיסה מברזיל, היא תבוא יותר מאוחר. לקחת אותך לצימר? שזה בנו, לא? את גם ברזילאית, נכון? אני טריפוליטאית. בסדר, אותה יבשת. תגידי, זה הצימר של ערך דבש, נכון? זה הצימר הכי חזק שלנו, עם מיטת הפריון, עם ג'קוזי ענק. ו-DVD? עם מערכת סיראונד, הצימרים שלנו הם הכי טובים באזור. הייתה לי הרגשה טובה לגביכם. תביא חיבוק, חיבוק, חיבוק! ברוך הבא. בבקשה, בבקשה. תודה. בבקשה, איזה חמוד. די, חובבי, אני לא יכולה לראות אותך ככה. תרים את הראש. די, דפי, את רואה שאני בסרט. אלף פעמים אמרתי לך, אסור לך לתת לסתומים האלה להשפיע לך על המצב רוח. שנתיים, אני עובד על הפיצ'ר הזה, ובלי המימון של הקרן אני לא יכול לצאת לדרך. אתה הדבר הכי מוכשר שפגשתי בחיים שלי. ואין מצב שחיית קולנוע כמוך לא תמצא מימון לסרט כזה טוב. אלף פעמים הסברתי לך את זה, דפי, זה לא סרט, זה פיצ'ר. סליחה, מאמי, סליחה, פיצ'ר. בוא נחזור אליך. די עם זה, דפי, די. וואו, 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 איזה פלזמה, איזה DVD, איזה פרובן! אמרתי לך, קלי, זה רק אני ואת. רק אני ואת. בקיצור, אתם לא מבינים איזה תעשייה הזאת שם. מספיק שאתה עולה על רעיון מקורי אחד, ובום, אתה עף. איזה רעיון מקורי, זה סרט פורנו. כן, אבל אם אתה מביא איזה תסריט שיש פה איזה טוויסט חדש, אתה לא מבין איזה אינקרדיבל באז אתה מקבל. בוא'נה, אתה יכול לעשות שם מכה של עשרות מיליוני דולרים בחודש-חודשיים. עוד כדי כך. על מה אתה מדבר, בראדר? בוא'נה, אתה יודע שיש שם טקס אוסקר לסרט פורנו הטוב ביותר? מדבר איתך עם טקס, עם פסלון, והכל, הכל. איזה פסלון? בצורת זיבי, אבל בצבע ברונזה. בצבע ברונזה. אורגינל. באמת עושה שם כאלה סכומים? סליחה, טוב, גולת הכותרת, אחים שלי, למה באתי לארץ? אני הולך לצלם פה טריילר לסרט פורנו הכי גדול שנעשה, ואני הולך לצלם אותו פה בארץ. באת לפה לצלם סרט פורנו? טריילר בתלת ממד עם הכוכבת הכי גדולה בתעשייה, שבמקרה גם החברה שלי. מי זאת? קלי דה קוסטה. מה? תודה. Baby, I want you to meet two friends of mine. Hi, I'm Kelly. Noor. Wise man. We are great, great friends, Kelly. Yes, you're like family to us. What's that, huh? Yalla, go fish, go fish. Go sleep. Ina ala olam sheli. Kelly de Costa. Organan. החדר בן זונה! בואו נשתכשן! גאון מי שביים את זה, גאון! קשטוז. אז מה? מה עם החבר הזה שלכם הטייס, דדי? וואה, נסע לחגוג באיזה צימר בצפון. וואלה, לחגוג עם מי? יותר טוב שלא תדע. אז מה, הוא עדיין בתוכנית הזאת של נאסא להיות האסטרונאוט הישראלי השני בחלל? כן, הוא מתכנן לעשות זה שנה הבאה. וואלה, תדעו לכם, אני יש לי תוכניות גדולות לגביו. תוכניות גדולות. הוא פסיכי לא קטן, החבר הזה שלכם. מה אתה מתכנן? אני באתי לעשות סרט פורנו בחלל, שכולם שם מרחפים בלי תנאי כבידה. תחשבו סרט. אסטרונאוט ישראלי תקוע בחללית עם אסטרונאוטית ברזילאית. עכשיו, בזמן שהם מחכים שיצילו אותם, קרה, מתחילים להתעסק אחת עם השנייה, והכל בתנאים של ריחוף וחוסר כבידה. תללי, היא תללה, היא קלאסה. שמע טוב, נראה לי שהוא אוהב את זה. מה זה? I'm just telling them about the porn in space. The idea you got from the milk commercial. What milk commercial? No, הפרסומת של החלב שעשו מקוסמונאוטים הרוסים.
זוכרים? כן. זוכרים איך גושי החלב עפו להם שם באוויר והם ניסו ככה לתפוס אותם עם הפה, זוכרים את זה? אז אתם יודעים למה אני מתכוון, אה? חזק, נס. מה זה חזק? זה להיט, יש לי אפילו את השם של הסרט. מה השם? יוסטון, we have a problem. אה? אה? יאללה, לחיים. לחיים. ושתו זה. חובה? מה קורה, סן שפיגל? סבבה. לא בסדר חובה? פשוט דחו את התסריט שלו, קרן. עזוב שטויות, אחי. כל הסרטים הכי גדולים בעולם עשו אחרי שדחו אותם. אתה רק תמשיך בדרך שלך, הכל יהיה בסדר, אה? זה בדיוק מה שאמרתי לו. תודה, תודה, גבר. מה, הם עוד לא הגיעו? יש לכם טיימינג מושלם? פאק, מי? מה? זה לא יאומן, זה קלי דה קוסטה. מי זאת קלי דה קוסטה? מה, עושה צחוק? זה אחת השחקנות הכי מפורסמות בהוליווד. אה, באמת? אז איך זה שאני לא מכירה אותה? נאור! רגע! רגע! כן, מה? הכל בסדר? כן, כן, מעולה, חדר מטורף. אנחנו מבינים שקלי כבר הגיע. כן, כן, הגיע לפני שעה. תשמע, אנחנו לא רוצים להפריע. אבל כל מה שאתם עושים, תעשו בבקשה יותר בשקט. פשוט יש זוגות שגרים בצימר ליד. גושטו אז על הפאבלה בסופולה, בשול בציפורה. חודשיים לא היינו ביחד. זו המילה הזו שהיא אומרת כל הזמן. זה משהו ביני לבינה, אני לא יכול לתרגם לך את זה. קושטון על הפבק הפוסוק הפתת על הבטוטה. כמה דקות אני משתיק אותה. תמשיכו בשלכם, רק תעשו את זה יותר בשקט. אין בעיה ציפורה, אני משתיק אותה. ביי, ביי לטוב. סמק, 2,000 שקל ללילה, אי אפשר לצעוק כמו שצריך. Everybody here, everybody here, let's get into it, get stomping, get it started, get it started, get it started. So Kelly, the guys told me that you're a very famous actress in Hollywood. Yes, you can say so. Drama, comedy. Mostly porn. Ah. Great. Kelly, can I take your picture? Sure. Shano? The cat. Yeah. Thanks. We're big fans. תגיד לי, נצח, לא מפריע לך שחברה שלך היא... לא, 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 די, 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 אני קלטתי אותה, חלס. רק שתדעי לך שבסך הכל ילדה טובה מבית טוב. She won 8 אוסקר. Really? Really, really. אז מה, חובב? וייסמן פה אומר לי שאתה גם בענייני המובי אינדסטרי. כן, לא הייתי מגדיר את זה בדיוק ככה, אבל כן. אז איך היית מגדיר את זה? אני בסך הכל מנסה לגייס מימון לפיצ'ר שכתבתי. אללה, אתם לא לומדים פה כלום בישראל. מה זאת אומרת? זאת אומרת שכל קול נוען ותאורן לטח מתחילים לנפלף לי פה עם המילה הזאת פיצ'ר. אתם רוצים להגיד שאתם עושים סרט קולנוע, תעשו סרט קולנוע, תתחילו לדבר עברית, ריבונו של עולם. תדע לך, חובב, שכל הקולנוענים האוטסיידרים האלה שהצליחו בהוליווד, הצליחו רק בגלל שהם עשו סרט קולנוע לא מתיימר. אז אל תהיה לי פאקינג וונאבי, חובב. בייבי, don't you think the one over there can be perfect for the Babalicious Monopart? Yes! She can be perfect for Babalicious Monopart. מי זאת Babalicious Mona? סתם איזה שמלמון שאנחנו מנסים לגייס פה בארץ לטריילר של הסרט פורנו. למה אתם צריכים שמלמונת בפורנו? מה קרה לך? שמלמנות חזרו in a big fucking way. זה הדבר עכשיו בהוליווד. אז אני אומרת לך שאני מכירה את השמלמונת הספציפית הזאת ואין מצב שהיא תסכים. Don't this because you might miss כפרה. אל תזלזלי נשמה. רק שתדעי לך ששחקנית פורנו היום יכולה להגיע לסלרי שבין 100,000 ל-400,000 דולר. מה אתה אומר? כל כך הרבה? זה לא כולל תמלוגים. תגיד, נצח, מה הרעיון הכללי של הסרט? זה על צלם דוגמניות שמצלם קמפיין עם דוגמנית על רזה, יפה כזאת, סקס. קלי, צלם את זה במקום הכי נמוך בעולם. איפה? באזור ים המלח. יפה. עכשיו, תוך כדי שהוא מצלם אותה ככה סקסית ויפה, הוא קולט בזווית עין שלו את הבבלישס הזאת שהוא פינטז עליה כל החיים שלו. ככה שוכבת לה על הגב, צף על הקלאסה, על המים, זורקת לו איזה מבט אחד או שניים, וזה מחרפן אותו. יפה. ולא דווקא בים המלח. זה המקום היחידי שדבק כמו יכולה לצוף בו על המים. לא
לא, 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 no fucking way, not this time, נאור. אין מצב, נצח. לא, נאור, no fucking way, not this time, לא, תיקח את זה. נצח, אין מצב, שכח מזה. אין, בחייך, אין מצב, דן. נצח, אתה אורח שלנו, אין מצב, שכח מזה. אוף, אין בעיה. רק תכין את עצמך נפשית למה מזה עליי. יאללה, לחיים, יאללה. שאול! ציפורה! שאול! לאנשים האלה בצפון רואים ערב חדש, הולכים לישון. שאול! מה קרה? בטריות, חייב בטריות. איזה בטריות? לשלט. יש לך חברה ברזילאית, בשביל מה אתה צריך בטריות? נו, מה אני אעשה? רוצה לראות האלופה 3 ב-VOD. אלופה 3? כן, ברזילאיות, אוהבות טלנובלה על כדורגלנים. אל תזוז, אני הולך לחפש. Where is Hovav, huh? Where is Hovav? Oh. Hovav, תחשוב טוב, זה יכול להרוס את כל מה שהיה בינינו. Baby, זה הפרויקט של החיים שלי. אני חייב את $100,000 האלה. אז מה, אתה הולך למכור את הגוף שלך בשביל פיצ'ר? אל תגידי פיצ'ר, תגידי סרט קולנוע, אבל אני בסך הכל משתמש בכישרון אחר שקיבלתי בשביל להגיע לחלום שלי. תאמין לי, חובב, בחיים לא הייתי מדמיין שלאחד כמוך יהיה דבר כזה למטה. וואלה, אתה לא בן אדם, אתה מרבה רגליים. סחתיין עלייך, ידפי. מה אתה רוצה? מה אני רוצה? אני רוצה כזה, מה אני רוצה? אוקיי, first of all, I want to say thanks to Naor for giving us his apartment after the Hilton kick us out, so clap your hands. Okay, now let me tell you what we're gonna do today. First of all, we're gonna shoot the love scenes between Hovav and Kelly. And later on, we're gonna shoot the dream of Babalicious Mona. Okay, so we have a lot of work, so let's get to it. טוב, אנחנו נתחיל לצלם מהכיוון הזה. מה זה, מה זה? כמה פעמים אמרתי לך, אה? כמה פעמים אמרתי לך, קלקר אצלי, עושת לא יהיה. אין קלקר. נעל, אבו אבוק. סליחה. יש לנו עוד יום עבודה ארוך וצריך להגיע לים המלח. בבקשה, גו. בבקשה, בשמחה שלי. בבקשה. סחתן עלייך, ידפי. סחתן עלייך. ממש פה לתמנון. Housekeeping. יש כאן מישהו? דדי? כמה מקומות הזמנת אותו? בינתיים לא נורא, כולה איזה בראנץ' באזור סוזן דלל, איזה בר תל אביב ועכשיו כמה בירות. דיר בא לקנוע או שלא יגמור לך את כל החסכונות, שמעת? תהי רגועה עם הכל בשליטה. ביי כפרה. אה, דדי, איך היה בצימר? עזוב אותך, סמולטוק, יש לי שני דברים להגיד לך. מה? קודם כל, הדיווידי של קלי נשאר אצלי. מה? מה שאתה שומע. ומה עם 1,500 שקל בשעון סקטור? או, זה בדיוק הדבר השני. הבעלים של הצימר נתן לי לילה חינם, פלוס 1,500 שקל ואת השעון אומגה 3, ששווה יותר מהסקטור שלך. וכל זה למה? רק שאני אתן לו לצלם במצלמת וידאו שלו את הסרט פורנו של קלי דה קוסטה! דדי! בא לך לבוא לרגע הביתה? לא, אתה לא מקבל את הדיווידי. לא רוצה דיווידי, בוא רגע הביתה. בוא, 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 אל תדאג, בוא. בוא. אני לא מוביל לך. חבל לך על הזמן, נאור, אתה לא מקבל את ה-DVD הזה בחזרה, הולך איתי עד הקבר. עד הקבר. עד הקבר, כן. מה זה, מתי שמת דורמן? What's up, bro? איזה ברו, מה ברו? תקשיב טוב עכשיו, אין מצב, אין מצב שזה קורה. מה זה, מה אתה עושה? זאת קלי דה קוסטה. זאת קלי דה קוסטה! זאת קלי דה קוסטה! תדע לך, כשרצו אותך לסצנה חייתה, בגלל הדיבור המסריח שלך נשאר עכשיו בחוץ. מאיפה הבאת אותה? החוצה. קלי דה קוסטה! נאור! החוצה! רב יו! נאור!
למה אתה כזה? תהיה חבר! קח את הכסף, קח את השעון, תן לי רק לראות אותו, בבקשה. קיבלת לי שמיים, לטמבל. לא רק שיש לי אותה בסלון, גם הגעת לי את 1,500 שקל ואת השעון סקטור שלך שיממנו לי בדיוק את השאייה של נצח הזולה בישראל. תאכל את הלב. תלמדי, ידפי. ככה עושים פיצ'ר. ואם אני אהיה פה? בסדר. תראה שאתה... אתה מוכן, והאמת אתה מוכן, אתה... איפה אתה בארץ? אתה מכיר את גת, לא? סגול, יש לי כף יד, אני יכול לקמת אותך, אבל אתה יודע, אני נגד אלימות, אני לא בן אדם שירב. אבל אם אני רוצה... חברה שלי כוכבת פורנו, הפרק שהציג לסדרה את דמותו של נצח אזולאי, אותו מגלם בכישרון רב שלומי קוריאט. דמות שעתידה הייתה להיכנס לחבורה בהמשך הסדרה, וככה באמת היה בעונתה הרביעית. בכלל, אני חושב שבסדרות מהסוג הזה, כשיש דמויות קבועות, חשוב להכניס מדי פעם דמות מצחיקה נוספת בתפקידי האורח, ולהחזיר אותה מדי פעם עם אפשרות להטמיע אותה סופית בסדרה. הטריקר לפרק הזה היה הרצון שלי לבקר את תרבות הוואנאביות הישראלית, בה כולנו חוטאים מדי פעם, וברצוננו להיראות ולדבר כמו אמריקאים בלי לשים לב כמה אנחנו נשמעים פרובנציאליים וקצת מגוחכים כשאנחנו עושים זאת. אדם, אחי, זה אדוב. בואנה, זה ברנץ', אנחנו שילינג, זה very strong pleasure. חבל הזמן, מקום חזק מאוד. כשביחד עם נצח שמגיע כשכולו רוח וסיתולים מארצות הברית, דאפי יוצאת במקביל עם קולנוען מיוסר וצנוע שלא מפסיק להשתמש במילה פיצ'ר. מה? הלך המימון לפיצ'ר. במהלך השנים שעבדתי בתעשייה, תמיד גיחכתי לעצמי בצורה שכל מיני אנשים מהתעשייה היו מבטאים את המילה הזאת בקול רם. מה, לא שמעת? הוא עושה פיצ'ר. מתי אתה עושה פיצ'ר? תחזיק אצבעות, אני כותבת פיצ'ר. יש, קיבלתי תקציב לפיצ'ר. בכלל, פעם בכמה שנים אנחנו מייבאים מילה אמריקאית שעושה כאילו רושם על הסובבים וכולם מקדשים אותה כאילו היא הייתה משמעות החיים ממש. אגב, בשנים האחרונות זאת המילה פודקאסט, אבל זה כבר סיפור אחר, אולי רעיון לפרק שהשם שלו בטח יהיה, יש לה פודקאסט. לצד כל אלה בחרתי גם להפוך את נצח למלך הפקת סרטי הפורנו של מיאמי ולהראות מה קולנוען מיוסר כחובב מוכן לעשות כדי לממן את הסרט שלו. אז מה, אתה הולך למכור את הגוף שלך בשביל פיצ'ר? אל תגידי פיצ'ר, תגידי סרט קולנוע, אבל אני בסך הכל משתמש. ולגבי העלילה של דדי בצימר, אז הייתי חייב גם קצת להגיד משהו על כל הזוגות בצפון או בדרום שמזכירים צימרים, רק כדי שהזוגות שבאים אליהם יעבירו להם קצת זמן ויספקו להם קצת חברה במקום המבודד שהם התמקמו בו. ולראות איך הם מגיבים שבא להם תימונים DVD של סרט פורנו אחרי שחברה שלו הבריזה לו. אגב, כוכבת הפורנו קלי אכן קיימת, ברזילאית שהיה לנו חבר שגר שנים ב-LA שהתעקש שהיה לו קטע איתה, ואנחנו אף פעם לא האמנו לו. הפרק הזה הוא גם הפרק היחידי בעונה השלישית שהעלילה שלו ממשיכה ללא פספוסים על הרולר, כשסמו יתר מול המאבטח שלא נתן לו להיכנס פנימה, ורק בסוף כשהמאבטח נקרא ממנו, ראו שהיה פספוס שנשאר כמו בשאר הפרקים גם על הרולר. אז מקווה שנהניתם מאוד אגף של מאחורי הקלעים של הסדרה ושחידדתי לכם עוד משהו במה הייתה הכוונה שעמדה מאחורי הפרק. ותזכרו, אפשר לחיות בסרט ולעשות פיצ'ר, או לוותר על המילה פיצ'ר ופשוט לצלם סרט.